עוברים עכשיו לכיכר הבימה, שם מחכה לנו בציפייה רבה שמעון ריקלין. שלום שמעון. אהלן, ערב טוב, תודה לך, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם מכיכר הבימה, נמצא איתי יורם שפטל, ערב מצוין. טוב, דוקטור רונן שובל, ערב טוב. ערב טוב. תגיד לי יורם, מה זה הדבר הזה? תראה, אמנם זה מלונדון, אבל מותג מאוד מאוד עממי, זרה. זה זרה? זה זרה, ואתה יודע מה? 30 פאונד. שפטל ידוע בלבוש המיוחד שלו. תגיד לי, אתה רוצה, עומד להתחסן? איזה שאלה, הכבין האלטמנץ'. אלטמנץ'? סווין זיבצ'יקיור, בן 72, אז ביום רביעי, ב-11 בבוקר. איך הזקת אותו? בבני ברק. המזכירה שלי. רק בריאות. בבני ברק, כי המשרד שלי עכשיו בבני ברק, בבסר 4. אנשים לא יודעים שאין לך פלאפון, שצריך להשיג אותך, צריך לאלה. זה נכון, זה נכון, לכן המזכירה שלי סידרה את כל העניינים האלה, ויחד איתה אני הולך להתחסן, גם היא כבר בגיל ש... היא מלווה אותך הרבה זמן. בדיוק, בדיוק, ואנחנו הולכים ברוך השם להתחסן ביום רביעי, לפי האפס הפוליטי יאיר לפיד, זה היה צריך להיות ביולי. דוסיס ווסרות גזוק, זה מה שהוא אמר? טוב, אני לא בטוח שכל... אנחנו 31 בתור, כשצלצל נתניהו למנכ״ל פייזר, אז הוא אמר, הוא מספר 31, זה יגיע ביולי. האמת שלא נתנו מספיק כבוד והערכה לנתניהו שצריך לסדר, שמדינת ישראל תהיה מהראשונות בעולם שמתחסנת. באמת, זה באמת דבר מדהים. לנתניהו לתת כבוד. אתה צודק, אבל הזכרת את הגיל שלך רגע, יורם. כן. אני רוצה להראות לך משהו שקרה, ועם זה אני רוצה לפתוח את התוכנית, כי זה מקרה זעזע, תכף ניכנס לפוליטיקה ועל הוויכוחים, אבל בסוף, כבוד האדם, ובמיוחד זקנים, ישישים, חרדים, בוא תקרא בבקשה. יורם, אתה יכול לקרוא? ממז ירושלים מינה קצין שיבדוק את המעצר של יוסף פליישמן, מצוין שיבדוק קודם כל למה שני שוטרים שעצרו קשיש מתמודד נפש באישון לילה, גררו אותו יחף ברחובות, וכשהתברר בתחנה שמדובר בטעות, הפקירו אותו לרחוב הקפוא עד שנמצא לאחר חיפושים חצי מת ביער. חמישי זה קרה, השוטרים טרם הושעו. ולא רק זה, המשטרה גם שיקרה. וגם לא יושעו, והמשטרה שיקרה, היא אמרה תוך כדי שהוא היה בכלל נהדר, שהוא דרוש למשטרה לחקירה, ואני אשאל אותך יורם שפטל. כן. אתה מומחה, אתה מכיר את מערכת החוק יותר ממני. אתה יכול להסביר לי איך מתנהגים ככה לישיש? סליחה, זה לא מקרה חריג, זה לא מקרה יוצא דופן. דיברת על זה שהשוטרים שיקרו. אברהם אדן, שהיה המבקר הפנימי של המשטרה, כתב לפני 27 שנים שבמשטרה יש תרבות ארגון של שקר. ככה, שחול גבי לבן. אבל עדיין, לקחת אדם ישיש לזרוק אותו ברחוב? אדוני, אני אומר שוב, זה משטרה רקובה מאלף עטף. תראה, אם בארזים נפלה שלבת, אם תופרים לנתניהו בצורה כל כך גסה ובוטה תיק, אז מה אתה חושב שהתייחסו יפה לקשיש כזה? אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו אזובי הקיר? טוב, אם אנחנו כבר במערכת אכיפת החוק והמשפט, בוא נראה מהידידך, הטוב, השופט אליגון, אמר על ראש הממשלה שהזכרת אותו. בבקשה, אתה יכול לקרוא. אלוהים, לא יאומן, לא יאומן. טוב, נשיא בית המשפט המרשם בדימוס ובקיד, עודד אליגון, השופט, אלוקים, בבקשה תעשה שהחיסון נגד קורונה יצליח לו לנתניהו. חוק סדר הדין הפלילי קובע 236, נפטר אדם ייפסק כל הליך פלילי נגדו, ואם חלילה החיסון ייחשל והוא יחלה וימות, הדבר יגרום להפסקת המשפט כאילו לא היה מעולם, וכך תשלם מן הנאשם האפשרות לצאת זכאי בדינו. ואני שואל אותך יורם, עד מתי רשעים יעלו זו? זה נכון, אבל שוב, שים לב מי השופט אליגון. השופט אליגון מדבר על חרדים בדיוק באותה שפה שהפולקישר באו בכתר, וה... הפולקישר באו בכתר זה העיתון של הנאצים. נכון, והוא דיבר על יהודים בדיוק כמו שהוא דיבר על חרדים. פרזיטים, נוכלים, לא עובדים, מתפרנסים על חשבון אחרים. זה בדיוק המילים של אדולף הימלר והפולקישר באו בכתר. למה יש פה אצל חלק מהאנשים שנאה מהלב לחרדים? למה הם כל כך מוצאים אותם מדעתם? האמת, אין לי הסבר, למעט שנאה עצמית. כי תראה, יהודי חרדי עד היום זה הסמל
של יהודים. והוא מזכיר להם, בכל הם העולם, רואים אותו. בכל העולם, בקריקטורות, כשרוצים לצייר דמות של יהודי, מציירים אותו בדמות של יהודי חרדי. למה? זה מעניין. גם הגויים, גם הגויים יודעים שמה שמבדיל בין היהודי לגוי, זה חיים על פי תורה ומצוות. ואחד הדברים שאומרים שבני ישראל שמרו על עצמם במצרים וכולי, שמרו על הלבוש להם, אבל לא נעמיק בזה. אגב, העובדה שהוא לא יוזמן מחר לנשיאת בית המשפט העליון לשיחת נזיפה קשה מכל קשה, ושנשיאת בית המשפט העליון תגיש עליו תלונה לוועדת האתיקה של השופטים, העובדה שזה לא יקרה, גם הוא מלמד משהו על מערכת המשפט המופלאה שלנו בעיני עצמה, כמובן בלבד. אתה צודק ב-100%. ערב טוב לדוקטור רונן שובל. ערב טוב. אתה מפרסם מאמר בעיתון הארץ בנושא גדעון סער. בוא תגיד לנו בכמה מילים, כמה משפטים, יורם, לא לקפוץ עליו? חס וחלילה. מה התזה שלך? תראו, התזה שלי זה שכל השיח הפוליטי בישראל הפך להיות כן ביבי, לא ביבי. ואני חושב שזה שיח פוליטי רדוד ומאכזב. הבעיה המרכזית שיש לנו במדינת ישראל, כמו שדיברנו עכשיו באייטם הקודם, היא מערכת המשפט. מערכת המשפט, הנה היום ראינו שהוחלט, היועץ המשפטי החליט לא להגיש קובלנה נגד דינה זילבר, לא מפתיע אף אחד מאיתנו או ההתנהגות של השופט עכשיו, ואפשר לדבר על אינסוף דברים. בסוגיה הכי מרכזית, אידיאולוגית, למדינת ישראל לדעתי, שסוגיית מערכת המשפט, אין לנתניהו את הכוחות נפש או את הכוחות הפוליטיים לעשות שינוי. כמו שאומרים על אריק שרון, שבגלל שהיה לו את מלחמת לבנון הוא לא יכול לעשות את מבצע חומת מגן, ויהודה ושומרון, רגע, תעצור פה שנייה. אני לא מסכים. אתה לא מסכים עם זה? לא. תסביר. הכל עניין של 61 אצבעות. אם בבחירות הבאות עלינו לטובה, לליכוד, שתי המפלגות החרדיות וימינה, יהיו 62-63 מושבים בכנסת, או עסקה פלוש מחר מדיקטטורה של בגץ. האם אין לנתניהו מורשת של הדר ז'בוטינסקאי, שהוא בעצמו מהלב שלו לא רוצה לגעת במשפט? בוא נהיה כנים. בוא, אז אני אהיה איתך כנה לגמרי. בבקשה. אם ראש ביתר, מורנו, מנהיגנו, מפקדנו, היה חי היום, הוא היה שוב כותב את המאמר יו ברכן, כן לשבור. כן לשבור. אבל הפעם זה לא היה מכוון להסתדרות, אלא לדיקטטורה של בגץ. אין לנו בית משפט עליון. יש לנו בפועל דיקטטורה של בגץ בשבתו כבית משפט גבוה להיצד. אוקיי, ולכן, רגע, אני רוצה להמשיך הלאה, ולכן, תכף נרחיב. לא, זה חשוב הנקודה, מכיוון שכך, כשמסתכלים על המערכת הפוליטית במונחים של כן ביבי לא ביבי, אנחנו נמצאים בלימבו הפוליטי שאנחנו נמצאים שלוש מערכות בחירות. אבל אם מסתכלים על זה במובנים אידיאולוגיים, אנחנו נמצאים עם 80 מנדטים לימין. נכון. משלושת הסקרים האחרונים בין 76 ל-80 מנדטים לימין. וזו הסוגיה האידיאולוגית שצריכה לעמוד במרכז השיח הציבורי. עכשיו, לצערי, באמת לצערי, אמר נתניהו בפיו, בריאיון לערוץ הכנסת ב-2012, בוועדה לבחירת שופטים ביטלתי, את הפיצול היועץ המשפטי בלמתי, את פסקת ההתבגרות עצרתי. כל הדברים האלה גורמים לי ולאדם הסביר לחשוב שאו שנתניהו לא רוצה או שלא יכול, אבל השורה התחתונה, מי שהיום מונע את כל השינויים במערכת המשפט, שהם השינויים הכי חשובים לימין, לצערי הרב, אנחנו צריכים לייצר מערכת פוליטית שתאפשר לדבר הזה להתרחש. ולכן מה אתה מציע? לכן כבר, זה לא שאני מציע, יש מציאות. המציאות הזאת שיש מפלגה שהוקמה עכשיו, שמדברת על הדברים האלה ורוצה את הדברים האלה. יש שתי מפלגות. אתה מאמין לגדעון סער, אני רוצה להבין משהו. גדעון סער, אותו אחד שהוא בא מהם, הוא עורך דין, הוא התמחה אצלם, תתקן אותי. אתה מאמין שהוא, זה, על נתניהו אני מסכים אותך, אני חושב שהוא לא עשה שינוי שהוא היה צריך לעשות, והיו תקופות שהוא יכל. אני חולק פה על ידידי. אבל גדעון סער שבא מהם, הוא התקווה, הוא הבשורה, הוא יעשה שינוי? אני רוצה להזכיר לך שגם שר המשפטים, אמיר אוחנה עשה, היה בפרקליטות. אני לא חושב שזה שמישהו היה לפני 25 שנה והפרקליטות גוזר עליו משהו. יותר מזה, מי שהעביר את החוק, שאגב היום הליכוד מנסה להעביר אותו, שזה יהיה 8-9 בתוך הוועדה לבחירת שופטים, שזה יהיה 7-9, זה היה גדעון סער. אגב, למה הוא יכול היה לעשות את זה? בוא נגיד לך. כי הוא עשה את זה בזמן שקדימה הייתה בשלטון, ולא נתניהו היה בשלטון כי הוא היה חוסם אותו. בוא נגיד את האמת, אוקיי? גדעון סער הוא זה שהיחיד שעשה, פעל נגד מערכת המשפט, ואני חושב שבשורה התחתונה אנחנו צריכים להסתכל על הפן האידיאולוגי שיש פה, והפן האידיאולוגי שיש פה הוא פן שכאיש אידיאולוג, אני אומר, הוא ללא רבה... נתניהו לא קידם את הימים מבחינה אידיאולוגית, הוא לא הציל את ההתיישבות ביהודה ושומרון, הוא לא עושה שלום אזורי, הוא לא מחזק את ישראל מבחינה כלכלית, הוא לא מחזק אותה מבחינה מדינית וצבאית.
כלומר, להראות שנתניהו הוא לא אידיאולוגי ימני בעיניי זה לא נכון. רגע, רגע, שנייה, תכף אתה. אני מכבד ומעריך את ההישגים של נתניהו. האם הוא יכול בנקודה הספציפית הזאת להושיע אותנו ממערכת המשפט? לדאבוני, לא. אם זה היה כן, הייתי כותב מאמר אחר. עכשיו, רק בוא נסיים לשאלה שלך. כן. על ההתנתקות, להזכיר, שר הצביע נגד, ביבי הצביע בעד. על המסתננים, חולות, מי שהעביר, זה היה גדעון סער, ומי שמנע, סער ביקש אז להעביר פסקת התגברות, על הנושא הספציפי הזה, מי שמנע את זה היה נתניהו. זאת אומרת, כשמסתכלים על הרקורד, על כל הדברים שחשובים לימין, בסוף במבחן העשייה, נתניהו עמד בהצלחה, בעיניי, כמתנחל וכמי שהקים הרבה יישובים בדף שומרון, הרבה. הקמתי כמה, לא היה ראש ממשלה כמו נתניהו ששמר על ההתיישבות. לא היה בן אדם שמתקרב לה, ומי שמדבר ומפקפק בימניות של נתניהו והוא רוצה לסגת מדוב שומרון, בעיניי זה אבל אבלים. אני אמרתי שהוא רוצה לסגת מדוב. לא, אתה הצגת אותו לרגע, היית... רגע, אבל אני רוצה... לא, כי אתה התחלת... הנקודה הייתה ספציפית, הייתה להגיד, אתה טענת טענה מסוימת על שר, ואני חושב שהיא לא נכונה. אני חושב ששר הוא אידיאולוג ימני, לא פחות מנתניהו. אני לא אמרתי שהוא לא אידיאולוג ימני. קודם כל, אשרינו שזכינו. כלומר, זה מערכת הבחירות הראשונה מקום המדינה, שעל ראשות הממשלה מתמודדים שני אנשי ימין מובהקים. אשרינו שזכינו, שנפטרנו... בנט לא נכלל אצלך איש ימין? כן, אבל הוא לא מתמודד על ראשות הממשלה. הוא בהחלט איש ימין מובהק בעיניי בנט, אבל הוא לא מתמודד על ראשות הממשלה. אחד, שתיים. תראה, נתניהו אין שני לו בהרבה דברים, אבל הדבר שאין שני לו זה להבין את מערכות הכוחות בתוך הפוליטיקה הישראלית. מה אתה יכול להעביר ומה אתה לא יכול להעביר. נתניהו אף פעם לא היה לו 61 אצבעות לעשות רפורמה כלשהי במערכת המשפט, ונתניהו חכם מדי כדי ללכת ולהכריז מלחמה על האנשים החזקים ביותר בארץ פוליטית, קרי הדיקטטורים של בגץ. הוא לא מטורף עד כדי כך שהוא הולך להילחם בהם כשאין לו לפחות 61 חיילים, ולא היו לו אף פעם משנת תפשין סמכתת שהוא נכנס לבלפור, כן ירבו השנים שהוא ימשיך להיות שם, מאז ועד היום אף רגע אחד לא היה לו 61. בבקשה רונן. לא, אני מסכים שלא היו לו אף פעם 61, אבל בוא נגיד את האמת, הוא בלם והוא אמר שהוא בלם והוא פעל בשביל לבלום. אז בוא נסתכל למציאות בעיניים. מי שמנע מאיילת שקד לקדם תהליכים היה נתניהו. כי לא היה רוב לתהליכים האלה. כי לא היה להם רוב. היה מספיק, היה הרבה מאוד הזדמנויות שאפשר היה לעשות דברים, ונתניהו בחר לא לעשות אותם. ואם אני ואתה מסכימים, בוא נסכים ככה. אם אני ואתה מסכימים שהמציאות הזאת של מערכת בית המשפט ומה שקורה שם, זה הבעיה לדמוקרטית מספר אחת בישראל. אנחנו מסכימים על זה? לחלוטין. האם אתה חושב שלנתניהו יש את היכולת בריאל פוליטיק של ה-54 חברי כנסת שהוא מצליח להעמיד איתו, האם יש לו יכולת לשנות את זה? אני חושב שלא. אם אתה חושב שכן, אני חושב שאלת ההגמוניה היא לא שאלה? אני חושב שבבחירות הבאות עלינו לטובה, והן באות עלינו, נתניהו, שתי המפלגות החרדיות וימינה יהיה להם מעל 60 מושבים בכנסת. הוא ילך איתו, ועוד איך ילך איתו. רגע, רונן, בוא נסע, הנקודה הזאת מופנת. רגע, רונן. רגע. יש פה עוד נקודה. אתם הגדרתם שהנושא הכי חשוב לימין הוא מערכת המשפט, ואני מסכים שהוא נושא סופר חשוב. בעיניי יש עוד נושא שהוא לא פחות חשוב. הנושא שיש פה הגמוניה, שהיא מחזיקה במוסדות השלטון, עם מיעוט, היא מנהלת את מדינת ישראל. זה הדיקטטורה של בגץ. הכל מכוח הדיקטטורה של בגץ. יורם, אתה מצמצם את זה, זה הרבה יותר מבגץ. זה התקשורת והאקדמיה והצבא והכלכלה. ואני שואל אותך, רונן שובר, האם יש מישהו כמו נתניהו שיכול להילחם בהגמוניה הזאת, הרחבה, על המשפט אני מסכים איתך, אבל ברחב, בגדול, יש מישהו שיכול להילחם בהגמוניה הזאת כמו נתניהו? אני שמעתי פעם איש חכם שנקרא שמעון ריקלין שאמר שלא הכל ייפול ויקום על נתניהו. מדינת ישראל גדולה יותר מזה. דברים שאמרתי, בסדר. זה נכון. אז אני חושב, שמעון ריקלין הוא באמת חבל להכניס את הענק הזה לוויכוח של אנשים קטנים כמונו. איך מישהו אמר פעם, אתה לא כזה גדול להיות כזה קטן. כן. איך שזה היה כל דעה, מי ששמר. כן. לא, אבל תענב על העניין של הרוב. כן, אני חושב שיש לנו פה דור של אנשים שצמח, שזה לא דבר שקורה מלמעלה למטה. יש פה דור של אנשים שהתפקיד של הדור שלנו זה לבוא ולשנות את מנגנוני הכוח בחברה הישראלית, ולהיכנס לאקדמיה ולתרבות ולמשפט ולכל מנגנוני הכוח ולצבא וכו' וכו'. אני חושב שבמובן הזה העוול שנעשה לנתניהו במשפט, ואני מסכים עם כל הטענות שלו,
הוא יכול רק להסתכל במראה ולהאשים את עצמו, כי הוא אפשר למפלצת הזאת לקרום עור וגידים. יורם, הוא אפשר משום שלא היה לו את הכוח הפוליטי למנוע את זה, נקודה. תתחילו להכניס את זה לראש. שום רפורמה, למשל פסקת התגברות. פסקת התגברות, למה הוא התנגד לה? סליחה? לפסקת התגברות הנקודתית. הוא התנגד לה משום שאמרתי לך, הוא נבון מדי כדי לתמוך בדבר כל כך גורלי בידיעה ברורה שהוא לא יעבור. לכן הוא התנגד. לא, הוא לא יכול היה לעבור בשום פנים ואופן. אני מזכיר לך שכחלון גם תמך בפסקה הקונקרטית הזאת. ביבי אמר, להפך, ביבי אמר, אז בוא נעשה פסקת התגברות כללית ולא נקודתית. בדיוק, אז זה סותר לגמרי את מה שאתה אומר. אתה אומר שהוא לא רוצה לעשות שום רפורמה. הוא אומר לך שהוא עשה כללית כדי להפיל את זה. בדיוק, אני מצטער. זה תפלול. אי אפשר ללמד עליו זכות בצורה כזאת. אני חושב שזה לא ריאלי. זה לא נכון. שמה, בן אדם שעבר כל כך הרבה כמו שנתניהו אמר, אני יותר מיור, אני מסכים איתך שיש קטעים שנתניהו יכול לעשות יותר למערכת המשפט. אבל תשמע, השחיטה ועלילת הדם שהוא עובר פה כל כך הרבה שנים, אני מודה שאני מראש נותן לו גרייס. כי מגיע לו, כי מה שעשים לו, לא עשו למנהיג בעולם בעיניי. השאלה אחרת. ומי שאיש אמון כיפה רואה את זה. השאלה אחרת. אם נעשה את אותו דבר, האם נגיע לתוצאות שונות? ומערכת בחירות אחרי מערכת בחירות, שלוש לאחרונה, הגענו לאותן תוצאות. אתה יודע להבדיל בין אחת בחירות לבין אחרי זה הסתדרות עם הסדר הקיים. אני לא בטוח שמה שגדעון סער מכריז, הוא באמת יוכל לעשות בעצמו והוא לא יפחד. אז אני אומר ככה, אמר את זה איינשטיין, נכון? היגיון זה לחזור על אותה תוצאות. ולכן כבוד לתוצאה השנה. אנחנו רוצים שינוי? אני רוצה שינוי, אני רוצה שיהיה אידיאולוג ימני שגם יצליח לעשות שינוי מערכת המשפט. אבל זה כבר קרה, תסתכלו שנייה, זה כבר קרה, אנחנו מדברים כאילו גדעון סער לא יצא. די, זה כבר יצא. בוא נדבר שיח אידיאולוגי ונביא את אותם 80 מנדטים שעומדים בחוץ ונגבש אותם לידי עשייה אידיאולוגית למען עם ישראל וארץ ישראל. אבל נתניהו לא זה שמונע את העניין הזה. הרי נניח גדעון סער הרחים אותו באופן אישי. נניח נניח שלגוש נתניהו יהיו בבחירות 50. רגע אחד, רגע, גוש נתניהו, אני מדבר על גוש ליכוד, בסדר? כלומר ליכוד, חרדים, בנט, נניח שיהיה להם 59. אם הוא כזה אידיאולוג גדול סער, למה שהוא ימנע? למה הוא מכין את התניות? יש הזדמנות לעשות את הרפורמה הזאת. למה שהוא לא יעשה אותה? עונן, כל הטיעונים שלך היו טובים עד הקטע שהוא אומר, אני לא הולך עם נתניהו. סליחה, לא נכון. צילה אישית כזאת לא הייתה מימי חירות ומעקי. סליחה, שנייה, לא נכון. הוא אמר, אם תקשיב טוב לרעיון, ואני הקשבתי לו, הוא גם אמר שהוא לא יושב עם לפיד, בסדר? הוא לא בא להקים ממשלת שמאל, להפך הוא אומר, ולהפך, בשיח דמוקרטי, אתה אומר, שומע אותך מוסי. אני שם... יש פה שאלה באחד הצופים שלנו, אם אתה ברשימה של שר. לא. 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 א', שאלתך א', לא. הוא אמר, ואני חושב שזה נכון מבחינה אידיאולוגית, אם אתה בא ומריץ מפלגה, אתה רוצה להיות אלטרנטיבה. זה אותו דבר, באותה סיבה, אגב, האם נתניהו היה מסכים להיות מתחת לשר? בסדר, יש הבדל לדעתי בין נתניהו לשר, אבל רונן שובל, ניסינו לקיים דיון ענייני בעניין הזה. הצלחנו לא רע. אני חושב שהצלחנו לא רע. נכון. נתניהו גדול מכולם, סתם. תודה רבה לך רונן שובל, דוקטור רונן שובל. אנחנו נצא לפרסומות. תכף תחזרו לפה. זה הולך ונעשה הרבה יותר מעניין. דקה. אתם אלינו רבים, אבל אנחנו ערב טוב, אומרים ערב טוב למנחם גשייד. ערב מצוין. מה זה גשייד? אקליגמנץ'. אקליגמנץ'? יו, פשטייס. נבון, חכם, בסדר. אתה עוזר של הרב פירר. נכון. והרב פירר בעצם עושה משהו קצת נגד הזרם בחברה החרדית, והוא אומר... לא, ממש לא נכון. ממש לא. הוא החלוץ ב... היו אנשים שהתנגדו לחיסון. כן, זה לא הזרם, זה לא הזרם. אוקיי, הוא החלוץ. יש אנשים שחוששים, לא מתנגדים, הם לא הביעו דעה נגד, אין אף רב גדול שהביע דעה נגד. אבל היו רבנים שהתנגדו. לא, הם הביעו חששות, אף אחד לא יצא בנגד לעשות, בוודאי לא שום אחד מגדולי ישראל. אתה מבין את הפוליטיקה? לא, לא, אין פה פוליטיקה. איש לא התנגד, איש לא אמר מילה. אתה יודע, סוף סוף אנחנו באים לא לדבר על פוליטיקה, אתה יודע מה, יאללה, בסדר גמור, אני לא מנסה לצאת נגד הציבור החרדי, מצוין. מה התזה? למה הרב פירר אומר את מה שהוא אומר? בגלל שהוא יודע מה שהוא אומר. והוא חקר ודרש במשך חודשים ועקב אחר הניסוי והגיע לכלל מסקנה שזה הדבר הנכון לעשות. אנשים במשך 40 שנה שואלים אותו שאלות רפואיות והוא נעלם. פה מדובר באתגר כלל עולמי, הוא עקב אחר כל הניסוי
על מה שקרה ב-FDL, מה שפורסם בכל מקום רפואי, והגיע לכלל מסקלה שזה הדבר נכון, הדבר נכון לעשות. הוא היום כבר התחסן באופן אישי. הוא התחסן? כן, היום בחולים השיבה. והוא משתמש השיבה. במוניטין שלו כדי חרג, לעבוד דוגמה. הוא חרג זה ממנגו. זה לגיטימי לחלוטין. חרג ממנגו. המוניטין שלו, כן. ש... בדרך כלל הוא לא מתערב בנושאים ציבוריים, רק פה היות והוא חשב שמדובר, הוא חושב שכמובן מישהו ביקש אדם. ממנו? את האמת. את ה... תראה, אני מרגיש כמעט כמו בחקירה עוד רגע. אבל כמה מגדולי ישראל פנו אליו וביקשו אותו. בתוכם מרן הרב חיים קניאבסקי, מרן רבי גרשון אדלשטיין ומרן חכם שלום כהן. שביקשו לשמוע את דעתו באופן אישי אחר שזה, וגם ביקשו שיפרסם את דעתו וגם בשמם שהם... חושבים, מקבלים דעתו. הערב גם התפרסם שאדמור מגור, שעומד בראשות החצר הגדולה ביותר בישראל, הולך להתחסן באופן אישי. אני לא חושב שיהיה חרדים במדינת ישראל שלא יתחסנו. ואם אתה שואל אותי... יש בציבור הכללי אנשים שלא רוצים להתחסן, ויש גם בציבור חרדי אני, כן, אנשים. אני מסכים, אני אגיד לך עוד יותר, אני אגיד לך עוד יותר. לא, לא, זה עוד לא מציאות, כי אין עוד כל כך הרבה חיסונים. האנשים מדברים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושב שכל נושא החיסונים, בסופו של דבר מתחת לחליפה ולחולצה, כולנו בני אדם קודם כל. ואני מסתובב 20 שנה בתי חולים, מעולם לא ראיתי פרגוד מיועד לחרדים, או מיועד לערבים, או למיעוטים אחרים, או לחילונים, או לצ'רקסים, או לעולים ממרוקו. וטוב שכך. וטוב שכך. עדיף שהיה, אם זה היה ככה בכל מקום, אבל בנושא בריאות זה ודאי ככה. ולכן אני לא רואה... אני לא חושב שזה נכון לפלח את נושא החיסונים בנושא חרדים או לא חרדים. אנשים מבינים שיש פה סכנה, אנשים רוצים לחיות, אנשים רוצים לחזור לעולם נורמלי, ולכן אדם משכיל וחכם יתחסן. תראה, אלפי שזה היה ככה, צריך להגיד שהחרדים הייתה להם תזה שונה לגבי ההכלה של הקורונה. הם כן האמינו בהליכה ללימודים. אבל אין לזה קשר עם חיסון. אין לזה שום קשר עם חיסון. בוא נתחיל בזה שמתחת לגיל 16 לא מחסנים אף אחד. נכון, גם הבדיקות של החיסונים לא יודעים עדיין את ההשפעה על ילדים ונערים. זה נכון. אבל כן, אתה אומר שאין הבדל. כן הייתה הבדל בגישה של החרדים. אני לא תוקף את החרדים וגם לא תוקף אותך. לא, אתה יכול לנסות, אין בעיה. להפך, אני אוהב חרדים. לא, אבל ריקלין, אתה מסיק למשל מזה שהחרדים... לא, ריקלין מסיק שאם מישהו לא מאמין בקורונה, הייתה משהו להתחסן, וזה הוא צודק. רק רגע, רק רגע. אבל... לא, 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 אני לא מדבר על זה. ריקלין עושה קישור... אחד, לינקג', אחד, כן, קישור בעברית, שום לינקג', כן. קישור בין העובדה, למשל, שהחרדים, בניגוד לדעת גם הממשלה, גם המומחים, פתחו את כל מוסדות החינוך שלהם, גם כאשר בני ברק, נכון. למשל, הייתה עיר אדומה. אבל זה לא אומר שמכאן נובע שהם צריכים גם להתנגד לחיסון. חלילה, אבל... קודם כל, לחוד, אני רוצה לחדש לכם משהו. לא כל הציבור לחוד. החרדי, לא כל מוסדות הציבור החרדי פתחו את מוסדות הלימוד. נכון, שס לא. אבל ממשלה... החרדים הספרדים לא. לא, גם באשכנזים חלק גדול לא. למשל חסידות גור לא פתחה. אבל אני הייתי חושב שממשלה רצינית, כמו שמריקלין מייחלה, נכון. אז היה פה, ושוב, אני ברמה אישית, לא מישהו היה שואל אותי, הייתי אומר לו שלא יפתח את מוסדות הלימודים, אבל הם פתחו. היה אומר, רגע, היה פה קבוצה של אנשים שהתנדבו להיות בעצם מעבדה אנושית, ולנסות להידבק כביכול, ולקחת את הסיכון הגדול. הצפי היה שיערמו גופות ברחובות. הם לא נערמו. למה בקבינט הקורונה, שידידך נתניהו עומד בראשו, היו צריכים לקחת דיון ולהגיד, רבותיי, אנחנו צפינו שבבני בגובה הגופות יהיה 1.60 מטר, בסוף זה לא היה 0.6. אולי אנחנו לא צופים... אולי אנחנו צריכים להיות מחרדים. לא, אולי אנחנו... לא, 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 צריכים להיות מקצועיים ברפואה, זה רק להיות מקצועי. אולי אנחנו לא צופים נכון. אתה חושב נתניהו לא מקצועי? אני חושב שלא הגיע לדון בזה. אם הוא היה דן בזה, הוא היה מגיע למסקנות אחרות. מה זאת אומרת לא דן בזה? הייתה המלצה חד משמעית של כל המומחים בדבר. ודרך אגב, אני בטוח שדוקטור פירר, אני בטוח ב-100% שדוקטור פירר היה בעד זה שלא יפתחו את מוסדות החינוך בבני ברק שפתחו אותם. אני רוצה לומר משהו. אני אמרתי, כשאני אישית חושב שלא היו צריכים לפתוח. אחרי שפתחו. אז היות וכמות ההדבקה לא הייתה כל כך גבוהה, אז אם צפו
שאם פותחים מוסדות לימודים צריך להיות כך וכך נדבקים, כך וכך חולים, כך כך חולים מושפזים. בכל מדינת ישראל יש נס. כל מקדם ההדבקה... כל מדינת ישראל, מספר הנמתים פה יחסית, הנפטרים, יחסית לעולם הוא נמוך. הנמוך בעולם. מכל מדינה שיש בה מאות אלפי חולים, כמו אצלנו... אולי דווקא תגיד מילה טובה לנתניהו. אין מדינה אחת שיש בה פחות מאחורי אחד. אני יכול להגיד מילה טובה לנתניהו לא בעניין הזה, ואני אגיד לך למה. למה לא בעניין הזה? של האוכלוסייה פה הוא יחסית מאוד נמוך, ולכן כשבממוצע של תושבים הוא צעיר, אין נפטרים. כלומר, החרדים היו בסדר לפי שיטת גשת, מי שלא היה בסדר נתניהו, שלא למד את המוצא. לא, אבל רגע, אתה אומר דבר לחלוטין לא נכון על ירדן ומצרים. לגבי ירדן ומצרים, אתה אומר דבר לא נכון. אי אפשר לסמוך עליהם. אחוז הנדבקים שמה שהם מפרסמים גבוה בהרבה יותר מאחוז. אבל תראה מה קורה באירופה והמתים ביחס לנדבקים. אבל הצלחת, מי שמביא מצרים וירדן, אני יודע שיש לו משהו נגד נתניהו, אבל זה בסדר גמור. תודה רבה, מנחם גשת. חושב שנתניהו היה צריך לעשות חשבון הצפי לעומת מה שקרה, אבל זה לא הנושא. חבר'ה, לכו להתחסן. אתה התחסנת, שמעון? עוד לא, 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 לא הסכימו. יום רביעי בבני ברק אני הולך להתחסן. אני התחסנתי. מכבי בני ברק ביום רביעי. חשבתי שיציעו לי כסף. ברוך הבא, אני גר לא רחוק, אתם מוזמנים בלילה מרפסת. אגב, זה יותר נעים לשדר מציב במרפסת מאשר פה ברחוב. סומות, אני לא מתחסן מחר, אני מחכה, אל תעשי לי, אני לא רוצה את זה. ביבי התחסן ואתה לא מאמין לו. אתה רואה שאני מאמין לביבי יותר ממך. אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל אני חושב שהוא אחלה ראש ממשלה. פרסומות. יש בזה לא מעט. חזרתנו עלינו לכיכר הבימה, יערה שילה, ערב טוב לך. ערב טוב. ואנחנו הולכים לחלק פחות מחוייך בתוכנית, אנחנו מתחילים עם מטפלת שמתעללת. מה הסיפור? מה קרה? זהו, זה העניין, שכל פעם אנחנו נסחבים לאותו מקום, וכל פעם גיל הרך עולה במקום, סליחה, לביטוי סקסי שלו, מטפלות מתעללות. יש גם אלפי מטפלות טובות. הבעיה זה המדיניות, מדיניות. אבל מטפלת אחת שמתעללת גורמת נזק, כמו שאלפי מטפלות טובות לא עושות. נכון, וזה הסיפור, זה הסיפור של החוק. את לא חולקת שצריך להדגיש את זה. ברור, וגם אני... את יכולה לספר מה היה הסיפור? אני לא יודעת אם אני יודעת את כל הפרטים. תספרי באופן כללי. אבל באופן כללי מגיעים לתחום, מגיעות בעיקר, לתחום כל מיני נשים שפשוט אין להם שום הכשרה. כל מי שרוצה, פותחת בבוקר... הכשרה יכולה למנוע התעללות? אם אני למדתי באוניברסיטה, זה אומר שאני לא מתעלל? קודם כל, הכשרה היא לאו דווקא אקדמית. כן, הכשרה... אבל בשביל לא להרביץ לא צריך הכשרה בכל הכבוד. זה אני מסכימה איתך, אבל... שלא להרביץ לא צריך הכשרה מיוחדת. כן, אבל במצבי לחץ ושחיקה... למי להרביץ? לילדים בני 3, 2? אני מסכימה, אבל כאשר יש הכשרה... בוא אני אגיד, לי יש 4 ילדים, מצבי לחץ ושחיקה, אין מה לעשות. כל המחקרים מוכיחים, הדרכות, הכשרות, מורידות ומרדדות את הכעסים, את הלחצים. לא מדובר במישהו שפוגש ילד פעם אחת. אבל יש המון הורים, למשל, שנכנסים לכעסים ועצבים והכל על הילדים שלהם, ולא יעיזו להרים עליהם יד. ואתה לא מכיר גם הורים שמרביצים? ובלי שהם עברו הכשרה. רגע, רגע. אני אומר... בכל הכבוד, לנושא של אלימות, הרבה נושאים מחייבים הכשרה, אין על מה לדבר. כן. אבל לנושא של אלימות, בכל הכבוד, אני לא חושב שצריך הכשרה לא להרביץ לפעוט בין שנתיים. אני מסכימה איתך. אני לא חושב שהכשרה היא רלוונטית כהוא זה. אתה מדבר במקרה... אחד. לא, אני מדברת לא, כעיקרון. באלפים. לא, לא, אני מדבר... מה לעשות? שפטל, אתה מומחה בעריכת דין, נכון? נו, אני נניח. אני מומחית בגיל הרך. בואי נשמע את המומחים. יקירי, מה לעשות? כל המחקרים מראים שהדרכות, הכשרות, נתינה... לעשות מזה פרופסיה. אתה מכיר עורך דין בלי פרופסיה? אני מכיר הרבה עיתונאים בלי פרופסיה. זה, אז לכו תעבדו על זה. תגידי לי, איזה חוק את רוצה? אני מכיר הרבה עורכי דין לא פרופסיונליים. זה משהו אחר, אבל אתה מסכים איתי שיש פה פרופסיה? ברור. יערה, איזה חוק את רוצה? אני קודם כל עולה בימים הקרובים. חוקקו חוק. יפעת שאשא ביטון, קרין אלהרר, יעקב מרגי, הניחו בכנסת, חוקקו חוק, כל הכבוד להם. מה החוק אומר? החוק ההיסטורי היה... סוף סוף הגנה על הפעוטות, אישור ראשוני של בני אדם ש... אתה יודע שפדופיל יכל לפתוח מסגרת
ככה היום אי אפשר, יש אישור ראשוני, יש שלב ראשון של החוק, שלא כל אחד יוכל לפתוח מסגרת. זה כולל מצלמות החוק הזה? או... לא, יש עוד חוק המצלמות. זה בלי קשר למצלמות. המצלמות זה בדיעבד, אוקיי. לא מלכתחילה. עכשיו יש חוק חדש, שאומר הגנה על הפעוטות. אלא מהי? זה היה חוק ראשוני. היה צריך להיות לו תקנות. לפני שנתיים התקנות היו צריכות לעלות. יופי, עלו? שר הרווחה היה אמור? שר הרווחה, סוף סוף, העביר אותם, כידוע לך, לציבור, הציבור כתב את דעתו, גם אני הייתי ביניהם, עוד הרבה אנשים, ואיפה זה עכשיו? ממוצב באוצר. ומה יקרה? הכנסת תתפזר, ונחכה עוד שנתיים, ועוד כולל... ילדים לא, יפגעו, שפל. רגע, רגע, קודם כל, בשביל להתקין תקנות, לא צריך כנסת, לא הכנסת מתקינה תקנות, לא, אלא היא רוצה עשה. חוק, היא רוצה תקנה. לא, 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 לא החוק קיים, חוק, החוק קיים, החוק... Okay. מורה שצריך להסדיר את הנושא שהחוק קובע אותו עקרונית, להסדיר אותו פרטנית באמצעות תקנות. תקנות אפשר לעשות גם כשהכנסת התפזרה, משום שאת התקנות עושה שר. הוא גאון. אז קודם כל אתה תתחבר איתי, אתה תעזור לנו בדבר הזה? הנה, גייסתי מישהו למאבק, כבר, תשמעו, חבר'ה, גייסנו את עורך דין שפטל למאבק, תרשמו את זה, כל הפעילים למיניהם. יערה, סיכום שלך, כי אנחנו צריכים לסיים. רגע, אני אגיד לך. כן, אני רוצה להגיד שזה ממוצב כרגע באוצר. האוצר אומר, אני מפחד. למה אני מפחד? זה עלול להשתולל, ואז זה יצא מהרסן שלו, ואז אני אתן חוק שיש בו כך וכך כסף, בסוף הוא יעלה לי יותר כסף. אז תעשה את פיילוט לכמה שנים ותיתן לנו כבר הגנה לילדים. יערה, תני לנו את הזמן, קיבלת את שפטל כעזרה, את צריכה להגיד תודה. אני אומרת תודה, ואני רק עוד דבר אחד, משפט לסיום. בסדר, משפט לסיום. ביום שלישי עולה למעקב אחרי התקנות ועדה אצל יוסף ג'בארין, יו"ר ועדת זכויות הילד בכנסת. אנחנו מבקשים משר הרווחה, שר האוצר, שר המשפטים, כל השרים למיניהם, אל תחכו לעוד כנסת, חבל על הילדים שלנו. את צודקת 100%, וכל הכבוד לך על העבודה החשובה שאת עושה. ואתה תמשיך, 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 תמשיך. מנסים לרפות את ידיי והשטויות, אני ממשיך הלאה. יערה שילה, תודה רבה לך. וכמובן, אני אתחסן גם, לא לדעת. ברור, ברור, חייבים להתחסן. טוב, עכשיו אנחנו נעשה את החלק שאני הכי אוהב בתוכנית. בוא נדבר קצת, כי קובי פינקל צריך להיכנס. בבקשה. אז תגובתך על מה שהיא אמרה. תודה רבה, קובי פינקל. סתם. נו, דבר. העורכת ככה מתעצבנת. לא, לא, היא אמרה דבר נכון. זה בעיה תקציבית. זה בעיה תקציבית, שום דבר אחר. אבל תנסה לעזור להם, אתה יכול, אני לא אחראי על זמנך כמובן. ערב טוב, קובי פינקלר. חמישי לראשון. זה שעה אחת. מה? חיסון. אתה? כן. קבעת? כן. למה רק אני לא מקבל חיסון? אני לא סלב. כי אני בן 60 ויום. מי ש-60 ויום יש לו קדימות. אוטומטית. טוב, תגיד לי, בוא... אני הרבה לפניך. אתה... אני אגיד לך למה. אני ביום רביעי, השבוע. זה גם אני פספסתי ביום שישי את הכוכבית 2700 בחמש דקות, ואז זה נדחה לעוד שבועיים. אוקיי, בוא נדבר על ביזיונות. אני לא חושב. אתה לא חושב. אני יודע. אבל לסגור. אתה יודע מה? יודע שהייתה תקלה. תקלה. אוקיי, באמת, ספר, ספר לצופים קשר, שלנו, אני אספר לצופים נשים לא יודעים על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על אירוע שמתרחש אתמול בערב עם צאת השבת באזור קידומים, שם עומד חייל בפילבוקס בעמדת שמירה ששומרת על כל המרחב הזה. חייל, לא סתם חייל, חייל מגדוד הסיור של גולני, נכון? כאשר מחבל מתקרב, אנחנו יכולים לראות את זה, ממש 3-4 מטרים מן העמדה הזאת, משליך בקבוק תבערה לעבר העמדה, החייל רואה אותו שם, לא יורה, לא מתעשת. אולי החייל ראה מה עשו לרות מהרד, שהוא פורץ לרחבים, הוא יורה ורוצים להשים אותו על רצח. תשמע. אז החיילים היום בצבא אומרים, אני לא אגיב, רגע, אני לא רוצה להיכנס למשפט. רגע, רגע, למה אתה? למה לך ללכת לאזרחי, לך לצבאי, לך אלאור עזריה. אלאור עזריה זה פשיטה. לך אלאור עזריה, לא למה פשיטה. אתה צריך ללכת לעניין אזרחי? הוא עזב, הוא פה, יושב ראש הוועד. נכון, לא יושב ראש הוועד, פשוט למד את המציאות. דיברתי היום עם בני המשפחה, דיברתי היום עם חיילים. עזב קובי, זה ביזיון. זה נכון? נו, יש לנו רמטכ"ל שאנחנו מחזיקים ממנו, רגע שנייה. ביזיון זה משהו אחר. רמטכ"ל שאנחנו מחזיקים ממנו, שמדבר על השפדת בטרור. הוא לא אוהב את זה. על חתירה למגע. שרמטכ"ל רואה כזה דבר. מרותח. רותח, אבל אומר, אבל אומרים לי, אל תערוף את ראשו עד אשר לא נבדוק את כל השרשרת הפיקור. זה בסדר, אבל בגדול צריך להטיח אותו מלהיות לוחם.
צריך להדיח אותו. אתה לא רואה את המפקדים שלו. אתה לא יודע מה שהיה. לפי הסיפור שלהם, באמת תקלה. לפעמים קורה מצב שאנחנו מתאמנים על ריק, אבל בסופו של דבר, ברגע האמת, כאשר אתה מוגיע מול מחבל, פתאום... זה יכול לקרות, השאלה אם זה מדיניות, אתה מבין? לא. השאלה אם הוא פחד. הוא לא פחד. אם הוא קפה, זה קורה במלחמה. קפה, חברים שלי אומרים לי שהוא אחד הלוחמים היותר נועזים. כן? הוא פשוט קפה. לא הבין את הסיטואציה, לא מכיר, הוא לא נמצא הרבה זמן בגזרה הזו. זה גזרה שלא מוכרת לו, זה חיילים שנמצאים בדרך כלל ברצועת עזה, או בגבול ישראל-לבנון. הם לא מכירים את הסיפור הזה. כי ברשתות אני שומע, רואה שכותבים אפקט עזריה, פשוט. אמרו, ושמעתי גם את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. טוב, בוא נעבור שנייה, כי תכף נגמר האתם. יש לנו עוד משהו חשוב שקורה במרחב. הוא החשוב מאוד ביותר. בבקשה. הסיפור של המתגייסים לצבא בחודש נובמבר ודצמבר, בגלל השנה, בגלל הקורונה, הפרידו את כל המהלך של המתגייסים החדשים, וכולם מתגייסים עכשיו ל-30 חודשים. דאקה, כמו שאומרת הגמרא, כל צמרת הצבא מתנגדת לכך בחלוטין, וזה לא עניין של מהות, אלא זה עניין של איכות. כיוון שאומרים בצבא, להכשיר לוחם כזה, גצר של גולני, לוקח שנה וארבעה חודשים. זה פרק הזמן. אז למה לא משנים את זה? רגע, ואז הוא נמצא בפרק זמן של שנה וארבעה חודשים, חודשיים אחרי 30 חודש, לפני 30 חודש, הוא כבר מתחיל עם תהליך השחרור שלו, סוף שחרור ומסלול כזה, ואז לא הרווחת שום דבר. כן, לא הרווחנו שום דבר. ולמה לא משתנים את המציאות העגומה הזאת? כיוון שהפוליטיקאים החליטו שהלכו לפרופסור אחד, והפרופסור הזה אמר, אני חושב שלטובת החברה הישראלית זה הרבה יותר טוב. עוד סיפור מהפרופסור הזה, שלא אגיד לך עכשיו את שמו בשידור חי, הוא בכלל לא בדק את זה. כשבאנו אליו, סיפור אמיתי, הוא אמר, המתמחה שלי עשתה את זה בכלל. אני, כנהוג בדברי הימים, כותב את הדברים הללו. קובי פינקלר, מוסי מתחילה לחוס, תודה רבה לך. תמשיך על זה, סיפור מאוד חשוב. האמת, אני רוצה שתבוא על זה שבוע הבא, או מחר, פרסומות, ותכף עוברים לביטקוין. אל תלכו לשום מקום, כדאי לכם. הבימה, ערב טוב לאבישי ועדה. ערב טוב, שמעון. קוליידר. קוליידר ונצ'רס. חברת, אנחנו נדבר איתך על ביטקוין. אני רוצה לדבר איתכם, צופים יקרים, לא סתם ביטקוין ומה זה ביטקוין. מי שכבר לא מבין, תעזבו את זה. אני רוצה לדבר על המשמעויות של העומק של זה, של הכלכלה החדשה שהביטקוין אסור ליצור. קודם כל בוא נדבר על השער שלו היום. איפה אנחנו? 76 אלף שקלים, שזה 23,700 אלף דולר. עכשיו אני שמעתי... ביטקוין אחד. אפשר לקנות כמובן שברירי ביטקוין, זה חשוב לומר את זה. כן, שמעתי איזה בן אדם שמנהל קרן מאוד גדולה, שהוא חושב שהביטקוין נסחר בחסר, שהביטקוין בכלל צריך להיות שווה 400 אלף דולר. נכון. מאיפה זה? וזה רק בבולרן הקרוב, כן? מה זה בולרן? רק בריצת שברים הקרובה. רגע, אני רוצה לצנן את ההתלהבות. בשנת 90, תשנון, הנסדק עלה תוך פחות מחצי שנה מ-3,500 ל-5,040. ואז הכהנת הגדולה נבך, ג'וזף איי בי כהן, זה שם של אישה דרך אגב, אמרה שלא לא ירחק היום והנסדק יהיה ב-12. עזוב, זה לא תמוקו. רגע, שנייה, זה נכון, רק היא שכחה להגיד פרט. בדרך ל-12,000 הוא יהיה ב-1,200. יפה. זה אין בעיה. עכשיו, בפעם הקודמת, רגע, עוד מילה. בפעם הקודמת שהביטקוין הגיע לסביבות 20 אלף דולר, הוא נפל ל-6,000. וכולנו חושבים שזה מה שיקרה, גם כשהוא יעלה, הוא יעלה וירד, יעלה וירד, אבל אנחנו מאמינים שזו תהיה מגמת עלייה, שהוא ישאב כסף מהעולם הישן, את אותו פיאט. וראינו את הפייפל וראינו קרונות. אני רוצה להתקדם איתך הלאה. מה זה אומר כלכלה חדשה עם הביטקוין? מה ההיפ החדש? אני רוצה שתספר לצופים שלנו במה אתה עוסק. חבר'ה, תתכוננו לסינית, תנסה. לא סינית. אנחנו קרן הון סיכון שמשקיעה במיזמים בתעשייה של בלוקצ'יין ומטבעות דיגיטליים. המטרה שלנו היא בסופו של דבר לתמוך ולעזור לכלכלה החדשה. וזה בוא ניגע במשפט, מה זו הכלכלה החדשה? כלכלה חדשה זה כלכלה מבוזרת, כלכלה שלוקחת את הכוח מהתאגידים הענקים שכולנו מכירים. כולל הבנקים. כולל הבנקים, הבנקים בראשם, וגם ממשלות שמדפיסות כסף, והם בעצם הבעלים של הכסף שלנו, ולהעביר את זה לידי האזרחים. זאת המטרה המרכזית. ביטקוין הוא אז יגיד לך יורם שפטל, ויורם לא יגיד עכשיו כלום, אוקיי, יש ביטקוין, אנשים קונים וזהו. מה אתם עושים? איזה אייפ אתם עושים? מה אתם מחדשים עוד מעבר לזה?
אז אנחנו מסתכלים על ביטקוין כזהב דיגיטלי, אוקיי? כמשהו שהוא שומר על ערך, והוא אמור להחליף את הזהב בנקודה מסוימת. אבל צריך לזכור שאנחנו היום, לדוגמה, לובים כסף, נכון? בבנקים או בבתי השקעות, אנחנו משקיעים בקרנות השתלמות וכו'. כל הדברים האלה יכולים להתנהל ללא גורם שלישי מפקח, שלוקח לנו הרבה מאוד עמלות, ומחזיק את הכסף שלנו. איך אתה עושה את זה בקשר לביטקוין? יש אפשרות, זה לא רק בביטקוין, אז יש מטבעות אחרים, שהם גם שחקנים. יש אלפי מטבעות חוץ מביטקוין, נכון? אלפי מטבעות, וכל מטבע כזה מייצג חברה. ויש אפשרות היום לעשות מה שנקרא peer-to-peer lending, שזה הלוואות מלקוח ללקוח קצה, באופן ישיר, בלי גורם שלישי מתווך. לא הבנתי, שפטל רוצה להלוות לי עכשיו 100,000 שקל. נכון. איך הוא עושה את זה? אני אלווה לך מלך. לא, אני לא מאמין. תעשו את זה הפוך. חשבתי שאנחנו ביחסים יותר טובים. שפטל. עד כאן. עד שמגיעים ל-100,000 שקל. אוקיי. אני רוצה ללוות לשפטל 100,000 שקל. איך אני עושה את זה בלי רונן המפיק, שהוא נציג הבנקים שלנו? יפה. אז יש היום פלטפורמה, במקרה נקראת קומפאונד, שאתה יכול להיכנס ולבצע הלוואה בין שני אנשים. אתה יכול ללוות כסף מהפול. זה קשור לבלוקצ'יין? זה על גבי הבלוקצ'יין. זה היופי פה. לא צריך את אותו גורם שלישי של הבנק שיבוא ויפקח ויראה, רגע, אתה יכול להעביר לו, הוא יכול לקחת ממך, החזרת לו, לא החזרת לו, הכל מתבצע אוטומטית על גבי הבלוקצ'יין, וזה נרשם על אותו פנקס שאי אפשר לשנות אותו. תגיד, זו הסיבה שהבנקים כל כך פוחדים, ולכן כשאנשים רוצים להעביר היום כסף מהחשבון האישי שלהם, ולקנות אפילו ביט אחד, או איתריום, או ריפלים, הבנק אומר להם, אני לא מוכן להעביר את הכסף שלך, שנמצא לו בבנק, לחברות שמתעסקות בקניית ביטקוינים. כן, בסדר. זה לא יאומן הדבר הזה. זה רוסיה קומוניסטית. לא, אבל אני לא מבין דבר אחר. רק דבר אחר. מה מונע מריקלין להלוות לי, כי אני לא ילווה לו. מה מונע מריקלין להלוות לי 100,000 שקל בלי תיווך של אף בן אדם? אז המערכת הזאת פותרת את זה. אני לא אכנס עכשיו לפרטים, אבל אני יכול להסביר לך שכבר ריקלין הולך לבנק, מוציא 100,000 שקל שיש לו שם, ונותן את זה לשקל. אי אפשר, אתה לא יכול להוציא 100,000 שקל מזומן. בצ'ק. בצ'ק, אוקיי, מה אתה עונה לו? אתה כותב לי צ'ק על 100,000 שקל, מה הבעיה? זה שבנקים עדיין עובדים, זה כולנו יודעים. היום אם אתה רוצה, אתה יכול לעשות את זה. השאלה, מה העמלות של הבנקים? אין עמלה, אין שום עמלה. הוא נותן לי צ'ק של 100,000 שקל, ואני מכניס את זה לחשבון שלי. זה אתם יכולים לעשות. אבל אז אתה יכול לדבר על בטוחות שיש ביניכם וכל מיני דברים כאלה. אתם יכולים להגיע להסכמים. בגלל זה אני לא ילווה לו, אלא הוא ילווה לי. ברגע שדבר כזה קורה, זה עדיין חלק מאיזושהי מהפכה שאומר, בואו ניתן לאזרחים להעביר ערך בין האזרחים עצמם, לא דרך אותו גורם שלישי שגם לוקח ממך עמלה משמעותית. וזאת המהפכה, זה מה שהמהפכה הזאת רוצה לעשות, והיא רוצה לעזור לך לעשות. והבנקים חוששים מזה? לדעתי הבנקים חוששים מזה בתור התחלה. יש להם הרבה חששות, לא רק זה, גם איסור הלבנת הון וכל מיני דברים שקשורים בעבר למהפכה הזאת שנקראת ביטקוין. הדברים האלה הולכים ונפטרים. צריך להבין שהרגולטור כרגע לא נלחם בביטקוין לפחות, אוקיי? הוא הבין שהדבר הזה פה כדי להישאר. טוב, אבישי עובדיה, ונצ'רס משהו. קוליידר זה לא קולושן, זה לא יכול לשאול שאלה? כן, במהירות. כן. נכון לעכשיו, ברגע הזה, אתה ממליץ לקנות את המטבע ב-23,700? אז קודם כל, אני מנוע מלהמליץ. וזה משהו שצריך לדעת. לא, לא נחשיב. לא, בין חברים. בדיוק. אני חושב שקודם כל כדאי, כשאתה מסתכל על השקעה בדבר הזה, אתה צריך להשקיע משהו שאתה מסוגל לאבד. תחשוב על סכום שמבחינתך, גם אם תאבד אותו מחר בבוקר, זה כלל ראשון. זה כלל ראשון. הכלל השני, כשאני מסתכל על ביטקוין, אני מסתכל עליו כמשהו שמגדר אותך מאיבוד ערך של מטבעות דיגיטליים. תסתכל על הירידה של הדולר. חבר'ה, כלכלה חדשה, זה רק ההתחלה. שפטל שייך לכלכלה הישנה, אבל הוא אחלה בן אדם. יורם שפטל, תודה רבה לך, היית מצוין. אבישי עובדיה, ונצ'ר משהו, אבל אחלה ביטקוין, תודה רבה לך. ועכשיו, ארל סגל ובועז גולן, אני לא שומע אתכם, כי הקו ניתק, אז אני מעביר את השידור אליכם, ואני ממליץ לצופים שלנו לצפות בסיפור המרכזי שלכם. ערב טוב ולהתראות.